בואו נדבר רגע על משאבי אנוש. מה תפקידם בעצם בארגונים השונים? הם חייבים להבין מה הלקוחות רוצים וצריכים, ובהתאם לזה לחשוב, להציע, ליזום רעיונות חדשים. אחרי כל זה הם גם צריכים למכור את המוצרים של הארגון שלהם. אבל איך בעצם הם ישווקו את המוצרים? הם חייבים להבין מי הם הלקוחות שלנו, למי אנחנו רוצים לפנות, מי אנחנו רוצים שיקנה את המוצרים שלנו. צריך לקחת בחשבון את הדור הצעיר, את דור הקניות באונליין, וננסה לפנות ללקוחות חדשים, תוך שמירה על הלקוחות הקיימים. הרי הם כבר מכירים את הארגון שלנו, הם סומכים עלינו, לא יהיה אכפת להם לנסות מוצרים חדשים. להפך, הם אפילו ישמחו לחדשנות, לתעוזה, ליעילות. מה אחר כך? נרצה להבין את הארגונים האחרים. הרי לא יכול להיות שכולם מתחרים שלנו. בואו ננסה להבין מי דומה לנו. לאלה חברות יש אינטרסים כמו שלנו, חוזקות כמו שלנו, אסטרטגיה שיווקית דומה לשלנו, לקוחות דומים לשלנו, מוצרים דומים אך משלימים לשלנו. רגע, מה זה בעצם מוצר משלים? אז הכוונה למוצרים שרוכשים אותם ביחד, שביחד עם המוצר שלנו יהיה הרבה יותר יעיל בשביל הלקוחות. למשל, קורנפלקס וחלב, מכונת קפה וקפסולות, טלפון ומתן, מכונית ודלק. בקיצור, הבנתם את הרעיון. עברות כאלה נוכל ליצור שיתופי פעולה ויחד גם אנחנו וגם הם מרוויחים. קודם כל, איך לא? כסף ופוטנציאל להרבה ממנו, מוניטין וסטטוס בקרב הלקוחות, ניסיון ופתיחת דלתות. נשמע טוב, לא? אבל מצד שני, נכון, יש לנו גם חברות וארגונים שמייצרים מוצרים דומים לשלנו, מוצרים שעונים לנו על אותו צורך. ההבדל היחיד ביניהם זה המותג, אייפון וגלקסי, רכב טסלה או סוזוקי. הבנתם אותי, כן? אבל הם לא מעניינים אותנו. הרי בטוח שהמוצרים שלנו הרבה יותר טובים. אז אנשי שירותי אנוש ומשווקים, קדימה, תפתחו את הראש. תפסיקו להתייחס לכולם כאל משווקים. יכולים לצאת מזה דברים גדולים. לכם כעובדים, לארגונים שלכם, לארגונים אחרים. וגם לנו, הלקוחות. כולם מרוויחים, לא?